תשמעו סיפור מדהים ומרגש, קריאת שמה ברכבת במדריד, לא פחות. בואו נראה. מיכל שטיין, אחיך שם, שלום מיכל. שלום, צהריים טובים. ולכל המתוקים שאיתך. כן, זו עדי. היי. שלי. רוני. רוני. מקסימים. טוב, אוגוסט, חופש, כיף. כן, מה קרה שם, מיכל? ספרי לנו. אז זהו, קודם כל נכחנו באמת כל המשפחה ביחד, חזרנו מחופשה במדריד, עלינו ברכבת שהיא בתוך שדה התעופה, אחרי ביקורת הדרכונים לכיוון הגייט, קרון מפוצץ, וכיאה בכל ספרד בערך, יש הרבה נגני רחוב, היה נגן עם איזה כלי נגינה שאפילו לא יכולתי לראות מרוב שהקרון היה צפוף, וכל האנשי הרכבת שרים יחד איתו. אנשי הרכבת לא מכירים אחד את השני, אף אחד לא ישראלי, אני חושבת שרובם ככולם היו גויים. ואז מישהו זיהה שאנחנו יהודים, אני הייתי עם כיסוי ראש, בעלי עם כיפה וציציות, והבן שלי עם כיפה וציציות, זיהו שאנחנו יהודים, הצביעו עלינו, ואז התחילו כולם לשיר ביחד את הסרטון שראינו, את שמה ישראל. וואו, זה מרגש. איך את... תארי לנו את ההרגשה באותו רגע. מאוד. בואי, אני אעביר עכשיו הבת שלי עדי תתאר את ההרגשה. כן, בשמחה. אני חושבת שזה היה מאוד מרגש. המקום הוא עומד, אתה לא פוגש נפש יהודית אחת במקום. פתאום כולם מתחברים ושרים לך, שמע ישראל. אתה רגיל שבקושי אוהבים אותך, פתאום כן אוהבים אותך וכולם שרים לך שמע ישראל, וזה מאוד מרגש. וואו, ואיך אתם מסכמים את האירוע הזה? כי זה באמת תמונות שהן לא רגילות. זה היה חוויה... נכון, זה היה חוויה עוצמתית. באמת, כמו שעדי אמרה, אנחנו היינו 9 ימים במדינה, האמת היא שלא לא היה שום אירוע אנטישמי, באמת יכולנו להסתובב חופשי עם סממנים דתיים, אבל בכל זאת, את שומעת רק ספרדית, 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 ואת עולה לרכבת, ופתאום כולם שרים לך, אם תשימי לב בסרטון, הם משלבים את זה עם עברית ואיטלקית. זאת אומרת, אחר כך בגוגל בדקנו, וזה היה חלק באיטלקית. אנחנו אפילו לא הבנו הכל. ואני לא יודעת, יש אחר כך עוד סרטון שירדנו, כולם שרו לנו, גם הבאנו שלום עליכם. מדהים. המשכנו לרדת בתחנת רכבת, ועלינו במדרגות הנאות לקומה השנייה, ואז אנשים זיהו אותנו מהרכבת, והתחילו עוד פעם לשיר שמע ישראל. זה באמת חוויה מרגשת מאוד מאוד. מיכל שטיין וכל החמודים שם, תודה שריגשתם אותנו, תודה על הדברים האלה, והסרטון באמת נפלא. תגידו שם. שלום. שלום. תמשיכו ליהנות בחופשה. תודה, תודה. תודה רבה.